אני באתי להגיד, ואני לא הייתי בשיעור. קשר מאוד ברור שאני זורק חצים, אני לוקח את הרגל, לוקח את היד, לוקח את העין, ואני יוצר קו אחד כדי שהחץ ילך בדיוק לכיוון שאני רוצה. זה מאוד דומה למה שקורה בקליעה בכדורסל. למה אני אומר תמיד, או לא תמיד, כמעט תמיד, בדרך כלל, העין הדומיננטית היא העין של היד שזורקת, כי לפעמים, ויש הרבה שחקנים, לא מעט, שזורקים ככה. אוקיי? ככה. למה? כי העין הדומיננטית שלהם היא עין הפוכה. אוקיי? ולכן הם רוצים לעשות קשר עין בין היד, לעין. יש הרבה שחקנים שעושים את זה. אוקיי? אני לא מתקן יותר מדי. שחקן שיש לו עין דומיננטית שהיא עין שמאל, ואני יכול לראות את זה על ידי זריקה של שחקן ועל ידי טכניקה, אני לא אומר לו, אוקיי, עכשיו תתחיל לזרוק ככה. ממש מאחורי האוזן, בצד שמאל. לא. אבל אני קצת מסיט אותו לכיוון האמצע, בדיוק, באמצע. בדיוק, באמצע. הרבה מאוד שחקנים, אגב, זורקים ממש מהאמצע. הקליעה הזה הייתי עושה אותו יום-יום בקבוצות שלי, ואני יכול להגיד לכם שהקבוצות שלי תמיד היו קבוצות קליעה מהטובות בליגה לנוער. אוקיי, קודם כל נדבר על הקליעה, איך הקליעה צריכה להיות. אמרנו שקודם כל עמידת מוצא, וזה שמים לזה דגש תמיד, כשאתם מלמדים שחקנים בגילאי קצ"א ובית ספר כדורסל, תשימו דגש קודם כל עמידת מוצא. עמידת מוצא נכונה, תעזור לי בהמשך לקליעה. בכל גיל, אבל בקליעה, בגילאים צעירים, יש פחות מרכיבים, פחות דברים ללמד. אתה לא תלמד בית ספר כדורסל דריבל פולאפ, נכון? אוקיי? אתה תלמד קליעה בטווחים קצרים, אבל אתה רוצה ללמד נכון. אז קודם כל זה האחיזה, זה עמידת מוצא. איפה הכדור צריך להיות בעמידת מוצא? גובה הבטן תמיד, אוקיי? פרק היד סחוט לאחור. למה סחוט לאחור? טווח של כף היד. למה סחוט לאחור? כדי שנוכל להשתמש במנוף הזה. יש הרבה שחקנים שמחזיקים כדור ככה. אוקיי? ואז הקליעה שלהם מתאבדת. למה? כי כשהם מרימים את הכדור, אין להם את המנוף הזה. אז הם עושים איזשהו קיפול וזריקה, ואז כל הגוף זז אחורה. אנחנו רוצים שפרק היד יהיה סחוט לאחור. כדור פחות או יותר במרחק של 20-30 סנטימטר מהגוף. לא רוצה כדור פה. למה כדור לא טוב שהכדור פה? כי כשאני מרים את הכדור, כדור קרוב לפנים, הרבה שחקנים אגב, אחד הטעויות שלהם זה כשהם זורקים, מרים את הכדור, בום. אני היה לי את זה. אוקיי? זה בגלל אחיזה לא נכונה. להחריק את הכדור טיפה מהגוף. אוקיי? המרחק צריך להיות פחות או יותר המרחק שלי, של הזרוע שלי. זה המרחק פחות או יותר מהגוף. זה האחיזה הנכונה. כמובן היד התומכת היא בצד הכדור. זה לא גורם להרבה. אז יפה. זו שאלה שכל הרצאה אני מקבל אותה. ותכף אני אסביר לך. המרחק הוא צריך להיות פחות או יותר, כמו שאמרתי, המרחק של זרוע. כיפוף קל, מה זה? כיפוף קל, כמובן, גב ישר, טוסיק בחוץ, ותכף אני אסביר גם למה טוסיק בחוץ. העמידה צריכה להיות שהרגל שמקבילה ליד הזורקת, משהו כמו 20 סנטים, טיפה קדימה מעל הרגל השנייה. למה? למה אני צריך רגל אחת טיפה מעל? אחת תומכת ואחת... יפה מאוד, אחד מכוונת, אחד תומכת. אוקיי, אחד בולמת, אחד מניפה אותך כלפי מעלה. אני רוצה שיהיה קו אחד בין הרגל, היד הקולעת, העין, לכיוון הסל. אוקיי? שחקנים שזורקים ככה, אגב, היה לנו שחקן מהפועל חולון. שחקן לבוגרים. אספר לכם סיפור, תשאלו עידן. בתחילת עונה שעברה, לא השנה הזאת, שנה שעברה, שחקן 2.06. לוקח כדור, זורק, ככה היה עושה, ימין, שמאל, ככה זורק, ארבו. ישראלי או אמריקאי? ישראלי. זורק כדור, 2.06, אין הרבה כאלה. זורק, 1, 2, ארבו. טוב, זורק, שובר את הלוח. זורק. דן אומר, תשמע, אלעד, מה הסיפור שלו? איך הוא? עכשיו, הטכניקה של הקליעה הייתה טובה, היה זורק יפה. אבל משהו לא הסתדר. טוב, אמרתי לו, תן לי לראות, הסתכלתי. מה אני רואה? הוא ימני, והוא זורק ככה. זאת אומרת, כל המנוף של הקליעה של הידיים נבלם על ידי זה שהעמידה שלו לא נכונה. הוא כאילו זורק מה שנקרא פול גז בניוטרל, זה בדיוק זה. אמרתי לו, עידו, הוא ימני. אין לי בעיה אצלנו. עידו, אז אולי יכולים לשאול אותו. אמרתי לו, עידו, אתה זורק עם רגל שמאל על רגל ימין. אין לך שום כיוון. אתה איתי? כן. אתה מכיר אותו? אמרתי לו, עידו, קח את רגל שמאל, טיפה אחורה, אני רוצה שרגל ימין תוביל. והוא שינה את הקליעה, והקליעה שלו השתפרה חבל על הזמן. כמה זמן עבודה צריך לעשות דבר כזה בשביל שם? המון תרגול, המון תרגול. אגב, עשו מחקר ובדקו, אוקיי? כדי לתקן קליעה לגמרי, צריך
בעיקר קליעה, משהו כמו חזרות של כמות של 10,000 פעם, אוקיי? ששחקן בוגר. למה? כי עשו פחות או יותר איזשהו מחקר ששחקן שעבר כל השלבים עשה משהו כמו 10,000 זריקות. ולכן כדי לשנות את הקליעה לגמרי צריך לעשות לפחות את אותה כמות. אוקיי? עכשיו לגבי השאלה שלך, אם אני עומד ככה, מה עושים? מפנים את הכדור. אז עכשיו אני אשאל אותך שאלה. אתה רואה כדורסל? רואה? משחק, רואה? מהם המצבים שבהם שחקן זורק בעיקר במשחק כדורסל? שהוא חופשי. תלוי איזה שחקן אתה חושב. שחקן בקצ"ל, ילדים, נערים, נוער, גם בוגרים, חוץ משחקנים שהם באמת סוג של עילוי. אחרי מסירה, תן לי כדור. אחרי מסירה, נכון? קאצ' אנד שוט זה הכי בולט שיש. מכדרור, נכון? אם עכשיו, בוא לידי. תניח את הכדור. אם עכשיו אני עומד כאן, אני יכול להרים זריקה? נכון? אז בשביל שאני ארים זריקה, אתה צריך להיות טיפה רחוק. אם זה כשאתה בא אליי בתנועה, קלוז-אאוט, אם זה כשאתה נותן לי את המטר לזרוק. אני לא יוצא ללמד, בתור מאמן אתה תצא ללמד. במצב כזה להרים קליעה? אם תצא כדור, אין בעיה. תעשה כדור, אני לא ארים פה קליעה. גם אם אני זורק ככה צמוד, לא אצליח. מתי אני ארים קליעה מכדור? או שאני עושה פייק, עובר אותך, ואני יכול להרים קליעה, או שאני עושה כדרור חזק, ואתה יורד לפה, אז אני יוצא לקליעה. זה המצבים. אין כמעט, רק קובי בריינט, או ב-NBA, דורן, יכול לעשות את זה לאותו שחקן. אבל לא, כשתגיע לאמן קובי בריינט, תגיד לו, מה, תחזיק כאן ולא כאן. תזכיר לו שחסין לימד אותך, אבל כשאתה בא אליו, תזכיר לו שחסין הסביר לך. אז ככה, אז קודם כל, זה לגבי העניין הזה. אם ישאלו אתכם, אבל המאמן יפילו לי את הכדור, לא יפילו לך את הכדור, כי כשאתה תקבל את הכדור ואתה תהיה לבד מול הסל, אתה תזרוק. יפילו לך את הכדור אם אתה, כששחקן צמוד אליך, אתה תחליט לזרוק, הוא יפיל לך את הכדור. אתה צריך לחדור כשהוא צמוד אליך. אוקיי? זה קבלת החלטות. אוקיי, בואו נדבר על סט קליעה. אני רוצה שתחלקו לזוגות. כל זוג עם כדור. אין לי חברים בקבוצה, תמיד אני לבד. יאללה, קח, תהיה שלושה. לעמוד במרחק של מטר אחד מהשני. בואו תתקרבו. אנחנו אמרנו שהמפרק הכי חשוב בקליעה זה פרק היד, אוקיי? זה הבסיס, זה הכי חשוב, אוקיי? בואו לפה אתם. לשבת. שבו. כן, יושבים ישיבה מזרחית ואנחנו רוצים לזרוק את השחקן רק עם פרק היד. אנחנו עושים לשים את הכדור על פרק כף היד, באחיזה הנכונה אמרנו, נשים לרוחב, אצבע על הפתיל, אוקיי? עכשיו, שחקן יראה לכם, אבל המאמן, מה, במשחק שאני אקבל את הכדור? מה, אני אתחיל להסתכל אליי שהאצבע על הפתיל? מה תענו לו? לא. מה תענו לו? זה יבוא אוטומטי. יפה. שאם אתה תרגל את זה מספיק פעמים, כשאין הגנה, אוקיי? ביסודות הקליעה, באימונים, לבד, כשאתה מגיע הביתה ואתה רוצה ללכת למגרש ולפרגל, באופן אוטומטי מקבלים כדור וזה מסתדר, אני לא מסתכל על הכדור. דורון ג'אמצ'י, אני מקבל את הכדור, לא מסתכל, עושה את התנועה הזאת שנייה ומעיף קליעה. אם תסתכלו על הקלעים הגדולים ביותר, השחקנים האלה מקבלים את הכדור וכשהם עולים לג'אמפ שוט, הכדור כבר, הם מסדרים תוך כדי העלייה את הכדור. אגב, זה אחד היתרונות של שחקנים כפות ידיים גדולות. ברגע שיש לך כפות ידיים גדולות, באופן אוטומטי אתה עוטף את כל הכדור מסתדר לך הרבה יותר טוב. אז אנחנו כן רוצים. למה? עוד דוגמה, היה לי שחקן שהיה מחזיק את הכדור ככה תמיד, עם הפסים ככה. זה גרם לו ליוות בקליעה לגמרי. למה? כי היד התומכת הייתה בכיוון אחר, הוא הפעיל המון לחץ, הוא התחיל להדוף את הכדור, כל ההשפיעה שלו השתבשה. אוקיי, אז להקפיד על הדברים האלה, זה נראה לכם דברים אולי לא חשובים, זה דברים שבהמשך ייתנו להם, ישפיעו על הקליעה, אוקיי, ייתנו אפקט על הקליעה. אז בואו נחזיק כדור כמו צריך, יפה, שים את המרפק על הברך, תקפל ישיבה מזרחית, מצוין, יפה מאוד, ותזרוק את הכדור, תזיז את היד התומכת, ותזרוק את הכדור רק עם פרק כף היד לשחקן. יפה, קדימה, בואו נתחיל לעשות את זה. איזה אצבע אתה שם? זה על זה או זה? הראשונה. אצבע, את האצבע. תרימו טיפה את הברכיים, כדי שהכדור יהיה... אגב, איפה מיקום הכדור צריך להיות?
מישהו יודע איפה מיקום צריך להיות? מעל הגבה. לא. אז אני מלמד, כמו שאמרנו בקליעה למטרה, אני אומר, האצבע צריכה להיות בקו של העין. כשאני מחזיק כדור ואני מסתכל על הסל, אם אני מסתכל למעלה, אני מסתכל על הסל, אני רואה את הכדור. אגב, יש הרבה אנשים שאומרים, רגע, אתה אומר שזה עין דומיננטי, אני מחזיק כדור, אני לא רואה את הסל. אז האחיזה שלי לא נכונה, אוקיי? כשאני רואה את הסל, הכדור טיפה מעל הגבה שלי, אוקיי? מעל העין הדומיננטית. אם זה ככה, פחות טוב. אם זה ככה, גם פחות טוב. אני רוצה קו אחד של העין, רגל והיד. לכן, אני מסתכל על הסל, אם אני מרים את העיניים, אני רואה את האצבע בדיוק מעל העין שלי. וככה אני יוצר קו מדויק מול הסל, אוקיי? אז תשימו את הכדור, כשהאצבע, תסתכלו למעלה, אתם רואים את האצבע בדיוק מול העין, זה האחיזה הנכונה. קדימה, לא, בסדר. עצור שנייה. אני רוצה שלפני שאתם שמים את הכדור על כף היד, תפתחו את היד חזק ותשימו את הכדור שהיד מתוחה טיפה ולאט לאט היא במצב רפוי. אני לא רוצה את האחיזת גביע מצד אחד, אני לא רוצה מצד שני אחיזה נוקשה. אני פותח את היד, לא מקבל את האצבעות, פותח את היד וטיפה מרפא. זה האחיזה, ככה הכדור צריך לשבת. אם אני רואה שהאצבעות סגורות, לא טוב. אוקיי? אין יציבות בקליעה ואין פעולה של שימוש באצבעות. אני רוצה לראות שהכדור שלכם מסתובב, אני רוצה לראות את האצבעות הדומיננטיות. מה אמרנו שהאצבעות הדומיננטיות? האצבעות האלה, V, אצבעות ה-V. תזכרו את זה, אצבעות ה-V. אז אני רוצה לראות, לא מעניין אותי אם זה ככה או ככה. אני אגב, מה שאני מלמד, זה שהאצבעות צריכות להיות מול המטרה. אוקיי? לא כלפי הרצפה ולא למעלה. אני מסיים קליעה, האצבעות כלפי המטרה. אוקיי? זה המטרה. לשם האצבעות צריכות להצביע. אם אתם תסיימו עם האצבעות הצידה, זה אומר שהכדור שלהם מסתובב הצידה. אוקיי? אם אתם תעשו תנועה חזקה מדי, זה אומר שאתם מפעילים כוח. הרמת בננה על הסף. אוקיי? לכן מה שאנחנו רוצים, האצבעות כלפי המטרה. מה המטרה שלכם כרגע? האצבע שלכם. זה הראש של השחקן המומחה. קדימה. אחת הסיבות שאנחנו בהתחלה בגיל צעיר, תזכרו את זה כשאתם מלמדים, כי זה קשור מאוד, חשוב מאוד במתודיקה. אוקיי? בגיל צעיר, ילד מה רוצה? להרשים אותך, להרשים את ההורים בבית. דבר ראשון, מה הוא מתרכז? במה? מה הדבר, הריכוז הכי גדול שלו? לעשות סל. לכן אנחנו קודם כל מוציאים אותם מהסלים כדי שיתרכזו בטכניקה. אז השלב הזה כמובן לא עובד עם סלים, וגם השלב הזה, כרגע, השלב הראשון, הוא בלי סלים. אני אומנם מול הסל, אבל אני בלי סל. אנחנו עומדים יד אחת, כאשר אני עושה כיפוף קל, לא כיפוף חזק, כיפוף קל, עמידה נוחה שלי, לא כיפוף יותר מדי ולא עמידה ישרה. כמובן אצבע מעל, בדיוק מעל העין, אני רוצה לראות שרגל טיפה אחת קדימה, גוף ישר, ומה שאני רוצה זה כיפוף ברכיים ופרק היד. מה אני רוצה ללמד את השחקנים? שהכוח בא מהרגליים ומפרט פרק כף היד הוא המפרט הדומיננטי. את המרפק ואת הכתף הם באופן אוטומטי יעשו. כל שחקן, כל בן אדם בן 60, תגידו לזרוק, הוא ידע כדי לזרוק לעשות את התנועה הזאת, כי זה בא אוטומטי. זה תנועות שעושים אוטומטי, כמו שבעיטה של שחקן, אוטומטי אני עושה ככה. או חבטה במטקה, אוטומטי עושה ככה. יש דברים שאנחנו צריכים לחזק, ויש דברים שאנחנו רוצים לנטרל. אני רוצה בקליעה לחזק את פרק כף היד, לנטרל את המרפק, את הכתף. מרפק יביא לי את הקשת, אבל קודם כל פרק כף היד. אז לכן אני מחזיק כדור כמו שלמדנו, פותח את היד, טיפה מרפא, האצבע חוצה את הפסים, כיפוף טיפה קל, ואז מה שאני עושה זה אחד, בלי שהידיים זזות, אוקיי? אחד, ושחרור של הכדור כשפרק כף היד, והרגליים טיפה מתיישרות. איך אני יודע שהכדור הולך בקו אחד? הוא חוזר אליי. חוזר אליי, בדיוק. עכשיו אני יכול לסמן איזה נקודה, נגיד אני מסמן את הברזל הזה. יש לך הרבה נקודות שאתה יכול לסמן. לא, אתה רואה את הקו של הברזל? אני רוצה לכוון לקו האפור, אני אעשה 1, 2. אני רוצה לפגוע בו, אז תדמיינו לכם מטרה דמיונית, תזרקו את הכדור ושיחזור. יש לי קושיה. כן. אוקיי, מטר מהסל, משהו כזה, ואנחנו עומדים בקו אחד עם השפיץ של הלוח, אוקיי? למה אגב אנחנו מלמדים בהתחלה שאנחנו עברנו סוף סוף למצב שאנחנו צריכים לקלוע, למה עם הלוח ולא בלי הלוח? יש לך סימן ברור על הלוח. יותר גבוה, יותר גבוה. לא. סימן ברור על הלוח. סימן ברור על הלוח, אוקיי.
גם סימן ברוך, אני יכול לכוון לטבעת הפנימית. אתם יודעים שבלוח יש כל כך הרבה מקומות שאם הכדור נוגע בו, הכדור נכנס. למה? כי הלוח בולם את הקליעה. אז אני יכול לזרוק כאן, הכדור ייכנס. אני יכול לזרוק כאן, הכדור ייכנס. אני יכול לזרוק כאן, הכדור ייכנס. לכן, כדי שהשחקנים, א', ברמת הביטחון, יבינו שזה מצליח בדיוק, ודבר שני, אתה עוזר להם בכוונון, כי לכוון פה, בהתחלה יהיה להם מאוד מאוד קשה, בטח לשחקנים צעירים. אז קודם כל זה עם הלוח, אוקיי? כי גם, כמו שאמרת, יש להם מטרה, אבל יותר מזה, יש להם המון נקודות שגם אם יפססו טיפה את המטרה, הכדור ייכנס. מה שאנחנו עושים זה אותו דבר, יד אחת, תזכור, אתה מחזיק כדור ככה, תראה כף היד צחות לאחור, תכניס למרפק פנימה. אגב, איך אני יודע שהמרפק בפנים? אני נותן לשחקן איזושהי תחושה שהוא ידע, שיהיה לו מודעות. זה נכון, מתחת לכדור זה נכון, אתה צודק. אבל לפעמים הוא לא מודע שמתחת לכדור, הוא יגיד לי ככה וגם ככה. נכון? אז מה אני אומר? אני אומר לשפשף את המותן. כשאני משפשף את המותן, אני מחזיק כדור ביד שמאל, אוקיי? משפשף את המותן ומשאיר את המרפק כמו שהוא בקו אחד. אם אני מחזיר אותו, הוא עדיין באותו מצב שהוא משפשף את המותן. ידית. אוקיי? אגב, ג'אמפ שוט, מי שדיבר איתי על ג'אמפ שוט, אחרי זה אני אדבר על ג'אמפ שוט. אותו דבר, כשאני מלמד, יש הרבה מאוד שחקנים שכשהם עוברים לקליעת ניטור, מה קורה להם באופן טבעי? פותחים את המרפק, כי הם צריכים עוד כוח, כי הם עושים משהו לא טוב. אז אני מלמד אותם שאחרי כדרור או בקבלת כדור, אני עומד עם המרפק שנוגע במותן שלי, בגוף שלי. ואז אני יודע שהמרפק בפנים. אם הוא לא מרגיש את הגוף שלי, המרפק, זה אומר שהוא אוכל. אז אתם עושים את זה. תצמידו את המרפק, תעלו את זה בקו אחד, שימו ביד התומכת, בעזרת היד התומכת את הכדור, ואותו דבר. כיפוף, אוקיי? שחרור של הכדור רק יפתר כף היד. אני רוצה לראות שאתם מסיימים ככה, כמו תרנגולת. סיומת תרנגולת. אם סיימתם ככה, מה זה אומר? איפה יש? במה... אין קשת. במרפק, אבל לשם מה? לשם כוח. המרפק הוא בשביל קשת, לא בשביל להגיע. בשביל הקשת, אוקיי? אז עכשיו פה אני לא צריך קשת. זה מקום מספיק קרוב בשביל שאני יכול להשתמש רק עם פרק כף היד. 1, 2. סיומת של תרנגולת אני קורא לזה. קדימה, בוא נראה. 3 זה 3. עמידת מוצא, קודם כל איזה עמידה. איך הפיסוק שלי צריך להיות? פיסוק כזה, פיסוק כזה, רוחב כתפיים, טיפה מעל רוחב כתפיים. אוקיי, יפה. אמרת את זה יפה. איך אני בודק מה הפיסוק הנכון לי? כל אחד לפי הנתונים שלו, יש לו את הפיסוק שלו. יש שחקנים שנוח להם ככה, ויש שחקנים שנוח להם ככה. ואתה שווה ואז הוא ככה. אוקיי? עם האצבעות פנימה. יש שחקנים שיש להם את ההליכה הזאת. אוקיי? כל אחד. איך אני יודע? אני עושה קפיצה הכי גבוהה שלי, ונוחל. זה הפיסוק שלי. אוקיי? טיפה אני שם את הרגל ימין טיפה קדימה, כי עוד פעם אני רוצה ליצור מטרה. זה 1. 2. איך אני דואג שפרק כף היד והמרפק שלי הם בזוויות הנכונות? אנחנו רוצים שהזריקה צריכה להיות עם הידיים במצב של 90, 90, 90. פה יש 90 מעלות, פה יש 90 מעלות, ופה יש 90 מעלות. ככה צריך להיות. אם אני עושה את זה, זה אומר שיש לי בעיה א' פה, וזה בגלל זה. כי... איפה אתה? אני כאן. מאחוריי, דווקא אתה מאחוריי, בוא לפה. לא, בסדר. הוא למשל, בגלל שיש לו פרק כף היד לא טוב, שלא עבדו איתו, או שהוא עושה הרבה בנץ' פרס, אוקיי? או שהוא עושה הרבה תנועות של כוח, הפרק כף היד שלו מקופל. לכן, כדי להחזיק כדור, כשלא ייפול לו, הוא מקפל את המרפק, כי הוא לא יכול לעשות את זה. כי הכדור נופל. איך אנחנו עושים את זה? בואו תראו בלייב. הרבה תרגול. תראו, הכדור, האצבעות בכלל לא נוגעות בכדור. אולי גמישות בכף היד. זה גמישות. למה אין לו גמישות? אתה יודע למה? הוא עמד על זה בגיל צעיר. א', ומה עוד? מה הוא עושה הרבה? מה מונע גמישות? מה מונע גמישות? החזרה שלו... מה מונע גמישות? כוח! לא בהכרח, אתה עובד כוח בטווח תנועה מלא הזו. אבל הוא לא עושה. הוא לא עושה. הוא לא עושה. הוא לא עושה אז זה בגיל צעיר. עכשיו ב-90 מעלות, 90 מעלות. תסתכל מול הסל, עכשיו תראה את העמידה שלך. יופי. יופי. מצוין. עכשיו, כופף ברכיים ותיישר. אוקיי, דבר הבא. אחרי שתרגלנו, אגב, הסט הזה שאני עושה, הייתי עושה אותו הייתי עושה אותו בנוער כל אימון. אני נותן לכל זוג, אני לוקח סטופר,
דקה או דקה וחצי, כל אחד לפי מה שעושה, מתרגלים. יצא לי שבדקה הם עושים 6 זריקות, כל אחד, אוקיי? קרוב לסל. אתם יכולים לעשות, הכל ביחד היה לוקח לי בין 12 ל-15 דקות. זה סט קליעה שהייתי עושה אותו יום-יום, אוקיי? אז אחרי שהם זרקו 3, 4, 5, 6, 7 פעמים, 8 אולי, אם עשו את זה כמו צריך, ממשיכים הלאה. אנחנו הולכים עכשיו צעד אחורה על הקו. עכשיו... רגע, בית ספר כדורסל הצלחת לעשות את זה? כן. לא, בית ספר כדורסל לא. בקצ"א. בית ספר כדורסל לא. בית ספר כדורסל נלמד, אמרנו, קליעה למתחילים. אני לא רוצה לגעת בזה כי יש לנו הרבה עבודה, אבל קליעה למתחילים זה עמידת המוצא, מפה לזרוק את הכדור. ביד אחת. למה? כי בגיל צעיר הרבה שחקנים איך הם זורקים את הכדור? כמו מסירת חזה. אני לא רוצה מסירת חזה. לכן אני צריך לתת להם עוד טיפה כוח, איזשהו עזרה. לא, אבל סט, כאילו, להחזיק עמידת מוצא, סתכל אליי, עמידת מוצא קודם כל, אחיזה נכונה שלא יהיה... אוהד. שלא יהיה כמו ירד. אוקיי? אוהד, סליחה. שיהיה טיפה רחוק מהגוף, ומפה תנועה אחת של רגליים וידיים, להעיף את הכדור כלפי מעלה. זה הקליעה הנכונה בבית ספר כדורסל. אוקיי, אבל את הסט קליעה, אני מדבר טכנית, סט קליעה קצ"א. קצ"א. זה ילדים ש... אין, אתה צריך... אתה לא תהיה מאמן. צריך לגרזן איתם, לא, אין בעיה, אבל השאלה היא כמה זמן באמת אתה מצליח ריאלית להחזיק אותם מסוגלים. 6 דקות, 7 דקות, 4 דקות, כמה? חייב. אני לפני זה, שנה הבאה אני הולך לעשות את זה. חייב, בסדר. אם לא מקשיבים לך, נחזור לזה. אם לא מקשיבים לך, זה לא בגלל שאתה לא לומד קליעה נכון, זה משהו אחר. נכון, זה אישיות, אני מסכים. אתה צריך לעמוד מול הקבוצה. זה אין ספק. אגב, אולי יש לך 30 ילדים ואז יש לך בעיה, אתה צריך עוזר מאמן. שינחה בצד השני. גם לא נושא השכר ומאמנים, עזוב. אוקיי, עזוב. הלאה. עכשיו אנחנו עושים את אותו דבר, אוקיי? רק אנחנו מוסיפים את היד התומכת ואת פעולת ההנפה. פעולת ההנפה היא פעולה מאוד חשובה. אתה אל תלך לי כי זה קשור אליך, אתה שואל שאלות הרבה על ג'אמפ שוט. פעולת ההנפה, תזכור את המשפט הזה, ההנפה. אני רוצה שהכדור יעמוד כמו במידת מוצא, אוקיי? כיפוף קל, לא כיפוף נמוך, זה המידת מוצא הנכונה. אני רוצה בקליעה, זה המידת מוצא שלי. מפה אני מתחיל את כל הקליעות, אוקיי? קליעה מסודרת, קליעה למתחילים, אוקיי? וכמובן, קליעת ניטור שאנחנו נדבר עליה אחרי זה, שעושים את פעולת ההנפה. בקליעה מסודרת, פעולת ההנפה היא כשבסופה אני עדיין עם הרגליים על הקרקע. בקליעת ניטור, בסוף פעולת ההנפה אני כבר מעל הקרקע. מה אני עושה? כמו שעשינו ביד אחת, רק עם יד התומכת, אני בודק שהאחיזה שלי כמו צריך ואני עושה 2 פעולות שהופכת להיות פעולה אחת. 1, 2. אוקיי? פעולת ההנפה היא למעשה להביא את הכדור לנקודה ממנה אני משחרר אותו. זה הנקודה שאנחנו רוצים, תזכרו את הקליעה למטרה, זה הנקודה הסופית לפני שחרור הכדור. אני צריך לעשות את הפעולה שתיתן לי תנועתיות בשביל שתעזור לי להגיע למטרה שלי. אז אחיזה נכונה, עמידה נכונה, פיסוק נכון, גב ישר כמו צריך, משוחרר, לא רוצה להיות נוקשה, אוקיי? לכן הכיפוף שלי הוא לא רק ברכיים נעולות, טיפה כיפוף קל. כי כשאני עושה את פעולת הנפה, מה אני עושה במקביל? כופף ברכיים. אוקיי? עכשיו שאלת אותי שאלה. ההבדל בין האמריקאים לאירופאים, האמריקאים, להבדיל מהאירופאים, מלמדים 3 פעולות. 1, 2, 3. זה אמריקאים. כן, זה האמריקאים. האירופאים מלמדים 1, 2. אוקיי? לכן תראו הרבה מאוד שחקנים במיוחד גבוהים, שהקליעה שלהם היא קצת שונה מאשר שחקנים גבוהים אירופאים. אגב, ב-NBA, רוב הפורורדים, קולים. אלה שקולים, מה הם? אירופאים. אז תחשבו לבד למה. יוצאים שחקנים אמריקאים מקולג'ים, 2.8 מטר, 2.6 מטר, קליעה שלהם לא טובה כמו של האירופאים, הם גם לא זורקים ג'אמפ שוט בגלל הדבר הזה, כי כשאני עושה 3 פעולות, 1, 2, 3, לעשות ג'אמפ שוט, אני לא יכול לעשות 3 פעולות. מבינים אותי או לא? אוקיי? לכן יש הרבה שחקנים אירופאים, נוביצקי, אוקיי? שהוא עושה ג'אמפ שוט והוא 2.12, 2.14, אוקיי? כי הוא למד לזרוק במצב של 1, 2, הנפה וזריקה. אז מה אנחנו עושים? אחיזה נכונה, מבט לסל, אני מכוון עוד פעם עדיין ללוח, אני עושה כיפוף והנפה, תזכרו את זה, כיפוף והנפה ושחרור של הכדור מגיע בלוח. מי שיכול, אני לא רוצה לקפוץ פה. מי שקשה לו, משתמש עם עוד מנוף קטן, זה קצות האצבעות, אוקיי? האצבעות של הרגליים. 1, 2, אוקיי? איזה מנוף זה נותן לי, אני לא צריך, אוקיי? 1, 2. אגב, אני יכול לספר לכם, היום כבר לא,
אבל כאחד שהתאמן המון על פרק כף היד, אני יכול להגיע מפה, יכולתי להגיע גם יותר, אולי אני אצליח הפעם, רק עם כיפוף ברכיים וניטור ופרק כף היד. רק תבינו שאני לא צריך את המרפק. אני יכול גם מהשלוש. עניין של כוח מהרגליים ופרק כף היד. תזכרו את זה, כי כשאתם תלמדו ויגידו לכם אני לא מגיע, זה לא בגלל שהם צריכים את המרפק. בגלל שאתם צריכים כוח מכף היד. אוקיי? שם. עכשיו כולם מתרגלים 3 זריקות. תפתח את העלולה של העלולה חזק. זה תומכת. תעמוד ישר. אתה עושה אותו דבר? לא. תגובה. תביא את הכדור, תעשה ככה. כמה אחרי דקות שאתה עושה. עכשיו תעמוד ישר, תעמוד ישר. רגיל, תעמוד ישר. עכשיו תעשה. כשאני מרים אותך בפריקה. עכשיו רק אני רוצה, לא לסיים ככה. תרנגולת. מעל הגבה. אוקיי, דבר הבא. לא, אני כן אומר, מדברים... אוקיי, דבר הבא. אנחנו עדיין בשלב של, טיפה אחורה, הענפה. אני רוצה עכשיו טיפה לדבר על קשת. אנחנו יוצאים מזווית של הלוח. אוקיי, אני רוצה לזרוק ישר עם הטבעת, שזה כבר יותר קשה. עדיין אנחנו לא רוצים לקפוץ. אנחנו צריכים קצת טיפה יותר קשת, כי המרחק גדול יותר. אמרנו, הכדור צריך לעבור ב-70 מעלות, נכון? שהטבעת תהיה גדולה יותר. אז מה שאנחנו עושים אותו דבר. עושים 1, 2. אני עוד פעם. לא רוצה לקפוץ, אולי קצת לקפוץ מי שצריך. 21, 22, 1, 2. תן לי. אני רוצה לראות שהכדור מתגלגל כמו צריך. אני רוצה לראות סיומת של תרנגולת, מי שיכול. למה אתה לא מאשר את היד עכשיו? לא, אני אומר, מי שלא יכול, כי קשה לו, טיפה מרפק בשביל הקשת, מצוין. איך אני יודע אם זה בשביל הקשת או בשביל כוח? מאוד פשוט. אני רואה את הקשת של הכדור, אם היא עוברת את הלוח, עוברת את הלוח, עוברת את הלוח? עוברת את הגובה של הלוח או לא? כן, תסתכל, איך אחורה, תעמוד על קטע 3. תעמוד על קטע 3. עוברת? עוברת. זה הקטע הנכונה. ולפי הסיומת של הקליעה, אנחנו רוצים, קוראים לזה follow through באנגלית, אני רוצה לסיים את הקליעה. אם אני רואה שאני מסיים ככה, מול הטבעת, זה אומר שאין לי קשת. איך אמרת? מרפק בטבעת? זה הוא אמר, אני אתקתי ממנו. אז אני אומר שאני היד מעל הטבעת. מעל הטבעת. כף יד מעל הטבעת. לא, אני מסיים עם היד מעל הטבעת. האצבעות שטוחות, אבל היד מעל הטבעת. אם היא בטבעת, אני רואה שטוח. בקורס מדריכים, פלדה אמר לי שתי אצבעות האלה. בסדר גמור. עוד פעם, זה ניואנסים קטנים, זה לא הרלוונטי. הרלוונטי זה לראות אם הכדור עובר את הלוח. 1, 2. כדור מתגלגל? כן? בוא נראה איך אני מסיים. 1, 2. אוקיי? אני מסיים כמו צריך. אגב, איך אני יודע שהיד התומכת לא משתתפת בקליעה? יש הרבה מאוד שחקנים, אחד השחקנים שיצא לי לגדל אותם, זה יובל נעימי. יובל נעימי בגיל צעיר היה זורק ככה. היה עושה את זה, וסתכלו על היד התומכת. תראה לי עוד פעם. האגודל, תסתכלו. האגודל עושה את התנועה הזאת. הכדור שלנו עושה הצידה. מה עשיתי? לקחתי גרב, או לקחתי דבק כזה, מסקינג טייפ, קשרתי לו את זה, ואז הוא החזיק תמיד ככה. אוקיי? או שאתה אומר לשחקן, אם אין לך, אתה אומר, תקשיב, אתה מחזיק את הקליעה, רק האגודל לא נוגע בכדור. ואז אתה עושה 1, 2. איך הוא מסיים? עם היד שטוחה. זה ככה אנחנו רוצים לסיים עם היד התומכת. היד שטוחה. היא לא משתמשת בכלל בקליעה. מאוד חשוב, זה תזמון. אני לא עושה 1, 21, 22, 2. זה אחד הטעויות הכי גדולות בקליעה של שחקנים. שאין להם תזמון. התזמון צריך להיות זה ענפה וזריקה ביחד. זה אחרי זה יעזור לנו בג'אמפ, נדבר על הג'אמפ הזה אחרי זה. אוקיי? 1, 2. אני לא נעצר למעלה. אם אני נעצר למעלה, כל מה שעשיתי לפני כן, בדיוק, לא שווה כלום. 21, 22, 1, 2. תן לי אחרון. אחרי זה אתה מחזיר לי. 21, 22.
עכשיו קפצתי, פעם אחרונה. 21, 22. יאללה, קדימה, בואו נראה אתכם. כשאני עומד עם רגליים מול הסל, אוקיי? אני צריך לעשות איזושהי תנועה או משהו. אבל, יותר מזה, כשאנחנו הולכים רחוק יותר, אנחנו צריכים עוד... לא אנרגיה, עוד כוח. עוד כוח. הבנתי. אז כשאנחנו הולכים עכשיו צעד אחורה, עד עכשיו היינו מיד ריינג', זה מיד ריינג', בין הפינה לבין הצבע. אנחנו הולכים עכשיו צעד אחורה, אני מחלק את זה לשליש. זה השליש הראשון, עכשיו אנחנו עוברים לשליש השני, אוקיי? אנחנו צריכים עוד כוח, אנחנו משתמשים ברגל תנופה. עכשיו אנחנו משתמשים גם במסירה, אתה עומד מתחת לסל ומוסר למסירת רצפה. למה מסירת רצפה ולא מסירת חזה? יש לי עוד זמן להכין את זה, יפה. הדבר הראשון שאנחנו עושים זה הולכים דווקא את רגל ימין אחורה. מישהו יודע למה? כי שמאל... עשיתי מחקר על קליעה וגיליתי שימנים, שמאל ימין. שמאלים, ימין שמאל. למה אתם יודעים? שתי סיבות. לא קשור לג'אמפ. למה? הרגל יותר חזקה. רגל יותר חזקה? כן. מה יותר חזקה? השמאל שלך היא המנוף לכל הסיפור. אתה יודע מאיפה זה מגיע? איפה זה מגיע? מה כל ילד עושה? בגיל צעיר? יפה! בכדורגל מועדים את הכדור, כולם חושבים שזה הרגל החזקה. הרגל שמייצבת היא לא פחות חזקה. בדיוק, כמו בצד וחצי, שמנטרים, בדיוק. יפה אחר, אהבתי. לא כל קורס יודע את זה. היה לך בקורס. מה גם שהרבה יותר קל לסיים. אמרנו איזה רגל אנחנו רוצים, רגל קדימה ורגל אחורה? רגל ימין. ימין. אז כשאני מתחיל עם רגל שמאל, נגיד נעשה שמאל ימין, היא כבר במקום, עם המקום. השנייה לוקחת טיפה קדימה. הרבה יותר קשה לעשות ימין ולסגור את השנייה אחורה. כל התנופה שלי אני בעצם מאבד אותה. אוקיי? אז מתחילים ברגל ימין. מה אני רוצה שתעשה? אני מסיים את הידיים כמו צריך. זה חלק מאוד מאוד חשוב. אתה מוסר לי כדור שיסתובב ככה, כדי שלא יהיה לי תירוצים שהכדור לא יושב עם פסים אחורה. ככה אנחנו מלמדים למסור אגב, שהכדור מסתובב לאחור, ואז הוא יושב כמו צריך. ועם קבלת הכדור, אני עושה את זה. השלמה ותנועת הענפה. זאת אומרת, שקיבלתי כדור, אני אקבל את הכדור כבר שהרגליים מוכנות לעמידת מוצא. כן, עם הענפה. זאת אומרת, מה שנותר לי לעשות, שימו לב, זה ההשלמה עם קבלה וזריקה של הכדור. עוד הפעם, הפיסוק לא צריך להיות מדי, אבל לא קטן. פיסוק נוח, זאת אומרת, צעד נוח. 1, 2. תן לי עוד אחד. אחיזה נכונה. שים לב. עם הקבלת כדור אני משלים. תן לי. סור לי כמו צריך. עזוב, הוא מאשים את המסירה. 1, 2. עוד פעם. למה אתה עושה לי פה? סור לי לפה, לאמצע. לא יעדים. סור לי לאמצע, זה כדור לא טוב. הנה, בבקשה. פרשר, נו. אני לא יודע לסור, אה? עזוב אותה. 1, 2. עוד פעם. עכשיו שימו לב. מהר. למה? מהירות נותנת מה? כוח. תזכרו את זה. 1, 2. 50%. תן לי. מה, אתה מתרגש? יש לך איזה קטע לקרוא פעמיים. 1, 2. אחרון. תמסור לי יסירת חזה, אבל הרצפה, לא בקליעה, לא עשו את זה. זהו. 1, 2, מצוין. עכשיו תמסור כמו צריך, אני לא יכול. 1, 2. כל הזמן, 1, 2. קדימה, בוא נראה אתכם. תיקוני טעויות תוך כדי, כי ענינו הרבה זמן. אתה עושה את זה הפוך. כמה דרכים. תן לי כונס אחד עכשיו לזמן שלך. אם יש לנו שחקן, כמוהו, שלוקח את הכדור טיפה לאחור, מה קורה? כל המשקל הולך אחורה, אוקיי? בגלל זה, זה אחד הטעויות הנפוצות. למה אני תמיד אומר, כשאני מרים את הקליעה, אני רוצה לראות את הסל. כשאני מסתכל על הסל, אני רוצה, לראות את הכדור. אם אני לא רואה את הכדור, מה קורה לי? המשקל לאן הולך? אחורה. אם אני לא רואה את הכדור, כי אני זורק מפה, גם לא טוב. אני צריך להסתכל על הסל ולראות את הכדור, אוקיי? מעל העין שלי. אתה לא רואה את הכדור, ולכן אתה נופל אחורה. עוד דבר, כדי לתקן, יש הרבה שחקנים שעושים את התנועה, משלימים, ואתה רואה אותם קופצים עם הרגל טיפה קדימה. אוקיי? זה בגלל שהפיסוק שלך הוא כזה, אין לך שום משקל. מה לך הדבר הראשון? פיסוק שלך. זה פיסוק יותר גדול. איך אני מוודא שאתה לא נופל אחורה? אני שם אותך ממש עם הרגל על הקונוס, אוקיי? רגל שנייה
משלימה, במקרה הזה כרגע ימין, יש גם שמאל, וכשאני משלים וזורק, אסור לי לגעת בקונוס. אם נגעתי בקונוס, זה מה שנפלתי אחורה. אנחנו רוצים ליפול 20 סנטים קדימה. צריך ליפול קדימה? לא רק 20 סנטים, תראה עוד פעם. 20 זה יחסית כזה דבר כזה. 20 סנטים זה כמעט הנאה שלך, חצי מהנאה שלך. זה אמר שזה פוגע בקשר. מה זה פוגע בקשר? שלום. לא. לא מדבר על כדור. זה לקפוץ קדימה, לא. זה באמת להדוף את הכדור. אני לא התכוונתי לזה. אני התכוונתי שכשאני נופל קדימה, אז אם זרקתי מפה, זה 10 סנטים. 10 סנטים. 10. שרה. 8.5. עד 20 סנטים. מה, יש לך עין ביוני? כן. 1, 2. עכשיו. אוקיי, עכשיו אותו דבר, שמאל. אוקיי? יותר קשה. למה? כי שמאל אני צריך להשלים מתחת לימין. יש הרבה שחקנים, דיברתי לידו, זה לא מכיר אותם? אה? כי מישהו שתלוי לכיוון שאתה בא. נותנים את הבא מפה, אתה בא, תכניס נכון. אבל אני רוצה גם לתרגל את הצד הזה שיהיה בטיימינג ובכוח. בדיוק. יש הרבה שחקנים שלא רגילים לזה. אז אני רוצה להשלים עם טיפה לאחור, אני לא רוצה להשלים במצב שהיא מעל הרגל, אני משלים ומעיף את הכדור למעלה. בואו נראה את זה, קדימה, יאללה. מלמדים יסוד קליעה, ויש לכם שחקן שיש לו בעיה בטיימינג. טיימינג מאוד מאוד חשוב בקליעה. מה עושים? מפרקים את זה. מורידים את המסירה, כי המסירה מפריעה על הטיימינג. אני אומר עכשיו לשחקן ללחוץ את הכדור כמו צריך, קח רגל שמאל לאחור, אחיזה כמו צריך, גובה בטן, יופי. עכשיו אני אומר לו ככה, תשלים ואני מניף את הכדור למעלה. זאת אומרת, כשאתה משלים, ביחד אתה יורד והכדור למעלה. משלים. עם ההשלמה. עוד השלמה, עד הסוף. זהו. עוד פעם. מצוין. עכשיו אתה עושה דבר וזורק. מה הבעיה עם כדור הייתה? טיימינג. אוקיי? מה הוא עושה? הוא השלים, קופט כמו ש... אחרי שעשינו את זה, אוקיי, כרגע לא אומר לכם את זוגות, כי אני רוצה להסתכל עליכם. אנחנו מלמדים עכשיו את השלב הבא, שהוא השלב הסופי, למעשה. אני רוצה לזרוק, כשאני סוגר או נכנס לקליעה בתנועה. רגל, בתנועה. התנועה, המהירות נותנת לי כוח. מה שאני רוצה לעשות, אני עומד רגליים על הקשר, כדור אחד. כיפוף קל, אוקיי? וכשהכדור עוזב את הידיים שלו, אוקיי, בדרך אליי, אני נכנס שמאל ימין, ליד, למטרה, שמאל ימין, ועושה את ההנפה וקליעה. לא, זה לא צעדים. 1, 2 וקליעה. עוד פעם. 1, 2 וקליעה. עוד פעם. תחשוב, רגליים ידיים, תחשוב. שמאל ימין. שמאל ימין, תחשוב. תחשוב. שמאל ימין וקליעה. אוקיי, פעם אחרונה. מאוד חשוב, רגע, מאוד חשוב. לא צעדים גדולים. תן לי. למה לא צעדים גדולים? מה הם צעדים גדולים? צעדים כוח. צעדים גדולים, צעדים? איטיים. מה אנחנו רוצים? מהירות, צעדים קטנים. אוקיי? מה אני רוצה? שמאל ימין. אוקיי? מה אני רוצה? תנועה אחת. עד עכשיו למעשה, כאילו פירקנו את זה לשני שלבים, להנפה וזריקה. בסופו של התהליך, זה אמור להיות פעולה אחת. שתי פעולות מתחברות לפעולה אחת. 1, 2 ושחרור של הכדור. אוקיי? אתה מוסר, לא, הולך לסוף הטור, אתה לא זורק, לוקח את הריבאונד, עושה לו בטור. לאט, אחד אחרי השני. מה ההבדל בין ג'אמפ שוט לסט שוט? אמרתי, בג'אמפ שוט אני מניף והגוף עולה מעל הקרקע. בסט שוט אני מניף ולמעשה מקופף ברכיים. בג'אמפ שוט, בעמידת מוצא, לפני שאני מניף, אני יורד נמוך טיפה ועושה הדנפה. אוקיי? בסט שוט, כשאני מניף, אני למעשה יורד נמוך. אוקיי? זו טכניקה שצריך לעבוד עליה. מה זה שאתה עושה? כשאתה מקבל את הכדור שמאל ימין, אתה מקבל את הכדור שמאל ימין, וכשאתה מניף אתה עם הרגליים על הקרקע. ומה שנותר לך לעשות, זה לדחוף את הכדור כלפי מעלה. אוקיי? אנחנו נדבר על ג'אמפ שוט. בג'אמפ שוט אתה מניף, הגוף עולה מעל הקרקע, ואז יש לך את הזריקה. אנחנו נדבר על זה אחרי זה, אחרי ההפסקה. בואו נראה את זה. קדימה, תמסור לו כמו צריך, תהיה מוכן לקליעה, תהיה מוכן, סגור מהר, שמאל ימין. יופי. אבל זה ג'אמפ, לא? עכשיו זה בסדר. הלאה, בוא נראה אותך. תקשיב, פה יש... תראה, מה זה? זה לא ג'אמפ? עוד פעם, עוד פעם. כשאתה קופץ, אז זורק את הכדור. לא, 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 לא פה. גובה הבטן, קופץ טיפה את הגוף. לא, זה ג'אמפ, עוד פעם. איי! אתה רואה? אני רוצה שאתה זורק את הכדור,
לקפוץ. בוא עוד פעם. זרק את הכדור לקפוץ. בוא תמסור. אתה עושה שמאל ימין, כן? שמאל ימין. כשאתה משלים את הרגל השנייה, אתה במצב הזה. ואז מה שנותן לך זה לקפוץ ולזרוק. תעשה את התנועה הזאת מפה, שים את הכדור למעלה באוויר. יופי, כופף ברכיים. עכשיו תעשה את התנועה עם הקפיצה. עוד פעם. עכשיו תעשה שמאל ימין, תעשה את התנועה. עוד פעם, יפה, לך אחורה. הכל מהר. יופי, עכשיו תמסור לו. זה היה ג'אמפ. זה ג'אמפ. עוד פעם, עוד פעם. תן לו. שחרר מוקדם. אוקיי, עוד אחד. רגע, זה הג'אמפ? יש לך בעיה, אתה רגיל לג'אמפ. רגע. יש לך עוד בעיות, כן? על זה עלינו. תוריד לך זה, תוריד, לא עצור אותו. עצור לפה. שמים מטרה. אוקיי, מצוין. אבל יש יותר מדי כוח במצב הזה. הרגל, עניין של הרגל. אתה רואה? להראות לרגליים, ידיים לכדור. ידיים לכדור כמו צריך, אני סוגר. ימין זה קשה, אני לא אומר זה קל. אנחנו רוצים לדעת כמו שאתה אמרת, שאם אנחנו ניכנס לקריאה מתישהו, אז ימין שמאל. אגב, אני יכול לספר לכם בעניין הזה, גם ממה שאני מסגל לעצמי, וגם ראיתי את זה. התרגיל הכי נפוץ לקלעים קוראים לו שוטרספי, יודעים? אני אספר לכם סיפור. הייתי במכבי תל אביב, סיפור יפה, מספר אותו כמעט לכל קורס. הייתי במכבי תל אביב, הייתי שם סקאוט ואחרי זה עוזר מאמן. היה לנו משחק נגד בולוניה, היה שם קלעי גדול בשם בזילה. טוב. באתי לפיני, אמרתי לו, פיני, יש לי רעיון. אמר לי, נו, סוף סוף אולי אתה מצדיק את המשכורת שלך, סוף סוף תגיד משהו חכם. אמרתי לו, תשמע, בזילה, איך אוהב לצאת לקליעה? הוא ימני. אז ימנים מה אוהבים לעשות? שמאל סוגר ימין. יפה, שמאל ימין. למה אנחנו צריכים להכריח אותו שמאל? אמרתי לו להכריח אותו דווקא לצד השני. שתי סיבות. א', כי כשהוא הולך שמאלה, היד של הקולעת קרובה יותר למגן או רחוקה יותר למגן? קרובה. אוקיי? ודבר שני, כשהוא הולך שמאלה, מה הוא אוהב לעשות? הוא הולך שמאלה, הוא עושה שתי רגליים, ואנחנו נדבר אחרי זה בג'אמפ. זה יותר כוח, אבל יותר מהר. איטי. למה? כן, אני אסביר למה. כי יש לך את השנייה הזו שאתה עוזב את הקרקע, ואז מנטר. זה עוד פעולה שאין לך. אוקיי? זה עוד פעולה שאין לך. יותר כוח זה סיבה פשוטה, יש לך שתי רגליים שמפעילות כוח מהרצפה כלפי מעלה. אבל הטכניקה היא למעשה, אתה הולך, אתה רץ, אתה עושה צעד ושתיים. אתה לא עושה ממצב שאתה רץ, שתיים. לא, אתה עושה צעד וג'אמפסטופ. אתה מבין אותי? צעד הכנה. בדיוק. אתה עושה צעד הכנה, מתגלגל על החסימה, ג'אמפסטופ. ברגע אתה עושה צעד הכנה וסוגר. אז מה, איזה עוד פעולה יש לך? קפיצה. אתה קפיצה. אז מה אמרנו? בבזילה, לקחנו אותו תמיד, בתרגיל הזה, תמיד לצד הימני. אוקיי? הוא עשה 1 מ-7 במשחק הזה, וגם השלושה הייתה בכלל בפאזל. זה דבר קטן. אני מלמד שחקנים, בגלל שהם כל כך רגילים, ובגלל שיש להם רגל מאוד דומיננטית ורגל פחות דומיננטית, אוקיי? גם בכדרור וגם ביציאה מחסימה, כשאנחנו יוצאים שמאלה, רגל ג'אמפסטופ. אוקיי? מי ידוע בזה מאוד? יאור הורלנד. אוקיי? יאור הורלנד הרבה יותר טוב לצאת לפה, תסתכלו בקלטות של נתניה, הוא עושה שמאל ימין, לכאן, הרבה פעמים הוא עושה ג'אמפסטופ. בלוטנטל, כנ"ל. בלוטנטל ידוע בג'אמפסטופ שלו. אוקיי? הוא מקבל את הכדור, זאת הניטור ביניים. ג'אמצ'י, ניטור ביניים. אוקיי? יש הרבה שחקנים שהם רגל. אוקיי? כנ"ל, בכדרור. כשאני הולך ימינה, אני עושה כדרור בימין, אוקיי? ואז מה אני עושה? שמאל ימין ועולה לקליעה. כשאני הולך שמאלה, אוקיי? אנחנו אמנם בגיל צעיר מלמדים שהשחקנים ידעו ללכת בשתי רגליים, שתי רגלי ציר. אני מלמד את זה, אבל עם הזמן הם מתרגלים לצאת עם איזה רגל? קרוס. רגל קרוס. אז כשאני יוצא ברגל קרוס, אני מלמד לעשות ג'אמפסטופ וקליעה. מאוד קשה, צריך המון כוח. לעשות את זה, מאוד קשה. למה? הרגל הולכת באלכסון.
אוקיי, לא, בסדר, אם אתה יכול, זה בסדר. מאוד קשה מהמצב הזה לסגור וקליעה. אגב, אני גם עושה את זה. זה לא משהו שאי אפשר. אבל אם אני רואה שחקן שאין לו מספיק כוח, כשהוא הולך שמאלה, בגלל שהוא עושה רגל קרוס, הוא 1, 2. אוקיי? אבל זה עניין של גישות. הלאה! בואו נראה אתכם קדימה. בואו תתחיל אתה. יוצא מהירות. יפה. הלאה, קדימה. צעדים קטנים. יפה. הלאה. שיווי משקל קצת, אוקיי? שיווי משקל. יאללה, בוא נראה. כן אתה יכול לתרגל שקשור לזמן משחק. מה כן שחקן יזכור? מה? קצב, מהירות. אז אני רוצה להיכנס לקליעה הכי מהר שאפשר. הכי מהר שאפשר. למה? כי אם אני אכנס לאט, כל המומנטום שהיה לי לפני כן, אני מאבד. שאלות? יאללה, בוא נעבור איתו. הפסקה. כדור 6, 7. כדור. ולכן, שחקנים שיש להם כפות ידיים קטנות, מאוד קשה להם, הכדור יותר כבד להם, וזה מעבר שהוא לא קל. מה גם, שכמובן בנערים המשחק הופך להיות יותר אתלטי. לכן קשה להם להרים זריקה. אנחנו רוצים לראות בהתחלה שהם עושים את המעבר מכדור 6 ל-7, וקולים נכון בסט שוט, ואחרי זה, אחרי שגם הם עושים את הקפיצה הגופנית, כי רוב השחקנים עושים קפיצה גופנית מאוד מאוד גדולה, בין באזור כיתה ט', גיל 15, זה ההתפתחות של הגבר. לעומת זה התפתחות של האישה, אתם יודעים מתי? 40. משהו כזה. הוא מתכוון בשבוע. כיתה בין ו' לז', משהו כזה. לילד זה משהו כמו ט' י'. אז לכן אנחנו עושים את זה, פחות או יותר, בפגרה או באמצע כיתה ט'. ההבדלים בין ג'אמפ שוט לסט שוט. כמו שאמרתי, בסט שוט אני עושה הנפה, משחרר את הכדור עם הקפיצה, אוקיי? בג'אמפ שוט אני עושה הנפה וקופץ ביחד ומשחרר את הכדור אחרי שאני מסיים את ההנפה. אותי לימדו, תזרוק כשאתה מגיע לסין, אוקיי? אני לא מאמין בזה. אני לא יודע מה זה הסין. מתי אני זורק? כשאני מסיים את ההנפה. מה זה סיום את ההנפה? שהכדור מגיע לנקודה שאנחנו מדברים עליה כל הזמן, מעל גובה העין. זאת אומרת, מתי אני אשחרר את הכדור? שהכדור עולה מעל גובה העין שלי. תקרא לזה C, תקרא לזה איך שאתה רוצה. זה הטיימינג, זה הקנה. הקנה זה פה, פרק היד צחות לאחור, ומעל גובה העין, ימין. פה זה הקנה. כשהכדור פה בקנה, התנועה הזאת כבר תכניס את הכדור. הבעיה של רוב הקנאים זה בתהליך שהם מביאים את הכדור לפה. אם זה במרפק פתוח, אם זה קצב איטי, אם זה בלנס לא טוב, אם זה יד תומכת שמשפיעה על הקליעה. הקנה זה פה. תמיד אני אומר לשחקנים, שים את הכדור בקנה. אוקיי? פה, פרק היד צחות לאחור, לא ככה, צחות לאחור ומעל הגבה. כשהכדור מגיע לפה, בג'אמפ שוט, אחרי הנפה, אז אני זורק. גם זה היה בתחילת הניטור שלי. אם התחלת הניטור והגעתי, גם זה ג'אמפ שוט. לשחקנים מסוימים שיש להם רגליים חלשות, זה הג'אמפ שוט שלהם. הם עולים קצר וזורקים את הכדור. כמוך. גם אתה. אתה עצלן. מי אמר שזה לא ג'אמפ שוט? תן לו כדור. אבל גם זה ג'אמפ שוט. גם זה ג'אמפ שוט, שאני עולה גבוה. אז מה ההבדל? מה ההבדל? לא, נגיד ציל טבעי. נגיד אני יכול לעשות? לא, זה לא טבעי. עכשיו לא. אבל אתם ראית את ההבדל בין זה לבין זה? שניהם ג'אמפ שוט. מה דומה? ההנפה. מה דומה? בשניהם בדיוק, כדור משתחרר פה. ועל זה צריך לשים דגש. נגיד לשחקנים לעשות ניטור חזק, לא הכי חזק, ולא בינוני, ולא 100%. ניטור שנוח לך, שקל לך איתו. כמו שאתה הולך עכשיו לנטר ולתפוס, לשים את הידיים בלוח, שתי ידיים בלוח, אותו דבר, אוקיי? אני עושה את הניטור הזה, כשהכדור בקנה אני משחרר את הכדור. כשהוא מגיע לפה, אני משחרר. אם זה מוקדם, אם זה מאוחר. עכשיו אנחנו צריכים לעבוד על לפני שהכדור עולה. איך אנחנו מגיעים למצב שאנחנו מנטרים כמו צריך בשיווי משקל, שהכדור לא זז, שהכדור מגיע לקנה כמו צריך, שיש אחיזה נכונה. אז קודם כל זה מתחיל בדברים שעבדנו עליהם, עמידת מוצא כמו צריך, אוקיי? כל קליעה, קליעה לילדים, זה קליעה לילדים, הכדור מגיע לפה, קליעה מסודרת וקליעת ניטור. הקליעה מסודרת זה מתחלק ל3? לא? חלק ל2.
קליעה לילדים, הכדור בגובה הבטן, עמידת מוצא, כיפוף קל, ומה שאני עושה זה זורק את הכדור בתנועה אחת, אוקיי? זה קליעה לילדים, תנועה אחת. לא עושה את ההנפה, אין הנפה בקליעה לילדים, אין להם כוח. אם אתה תגדיל לעשות הנפה, מה הם יעשו? תקחו את הגב אחורה, יפתחו מרפא וכו'. בקליעה מסודרת, אנחנו עושים שתי פעולות שהיא פעולה אחת. 1, 2. זה קליעה מסודרת. ובקליעת ניטור, אנחנו מנטרים, עושים הנפה ומנטרים, ואז משחררים את הכדור. מה דומה בשלושת הקליעות האלה? שני דברים מאוד מאוד ברורים. אחיזה, 3 דברים. אוקיי, אחיזה, אבל מה שקשור לאחיזה. קודם כל אמרנו, בשלושתם, ההתחלה של הקליעה תמיד מגובה. תמיד מפה. וזה לשאלה שלך. מכדרור, אני מביא את זה לפה. ממסירה, אני מביא את זה לפה. מחסימה, לפה. מפה מתחילה כל קליעה. סט שוט, גם הסיום זה. סט שוט, קבל כדור פה. וג'אמפ שוט. אותו דבר. קיבלת כדור פה, אתה מוריד? מוריד. למה לא מוריד? למה בוא כן אתה מוריד? תגיד לי, בוא לפה. מוריד? אני עושה את זה, זה כל המאמנים... מוריד. דווקא באו אליי בתלונות. יותר תנופה. אין כוח. תזרוק, תקבל את הכדור, עמוד כאן. אני מוסר לך. בוא לפה, בוא לאלבו. לא תגיד הוא הדבר שלא צריך להוריד. קבל את הכדור פה בגובה הראש. אל תרד. אוקיי, עכשיו קח כדור. תן לי כדור. עכשיו אני מוסר לך את הדבר. תוריד ותעלה. מה ג'אמפ יותר חזק? אני מוריד. אגב, זה שקיעה של מאמנים. היו מאמנים. בסדר, אז זה הגישה שלי. יש מאמנים שאומרים לא להוריד, ויש מאמנים יותר מזה, שאומרים להוריד לברך. עכשיו, למה אני לא מוריד לברך? זה כל זמן. לא, אבל אתה מעקום. יפה. קודם כל אני יוצא מהמסלול שלי, זה המסלול שלי, מפה. בהקשר למה שדיברנו על עמידת מוצא. לא כאן. כי כשאני מעלה, אם אני מעלה מהשאר, אני יוצא מהקנה שלי. ואם אני מעלה מפה לכאן, זו תנועה ארוכה שמשפיעה לי על הכיוונות. אני רוצה תמיד קו אחד. קו אחד, מסלול אחד לקליעה. ולא לברך, כי לברך אם אני אעשה תנועה, מה יקרה לי? גב עושה פעולה של המון כוח, ואז אני מאבד שיווי משקל. אוקיי? אז אני לא רוצה, אני רוצה מפה. מפה כל המצבים, חדירה, קליעה מסירה, קליעת ניטור, קליעת מסודרת, קליעה לילדים. בסדר? עכשיו אנחנו נראה איך אנחנו מתרגלים את זה. כל אחד עם כדור על הבייסליין. קח כדור. בגיל צעיר, כשאנחנו מלמדים פעם ראשונה קליעת ניטור, אנחנו מתחילים עם שתי רגליים ג'אמפסטופ. מהסיבה הפשוטה, שיווי משקל, יותר כוח, אוקיי? שיווי משקל, יותר כוח, וכמובן... למה אנחנו עוצרים ג'אמפ? למה אנחנו מלמדים קליעת ניטור, ג'אמפסטופ? ולא רגל? כי אנחנו עולים שתי רגליים. מה הקשר? כי אם אתה בסוף לא הולך לצא שתי רגליים. מה? אם אתה לא הולך לצא שתי רגליים. מה אנחנו עושים? מסירה עצמית? מסירה עצמית? אוסף את הכדור בשתי רגליים, אוקיי? ועושה את ההנפה. לא משחרר את הכדור. מה שאנחנו עושים את הגסת? צעד, ג'אמפסטופ, הנפה, נשארים במקום. עוד פעם. מה? אני עושה צעד, אוסף את הכדור בג'אמפסטופ, אוקיי? מי שרוצה שמאל גם יכול, אוקיי? אבל כמעט ואין מצבים כאלה. אין מצבים כאלה. זה בשלטון. אין. זה קשה, זה לא, זה נגד הקואורדינציה שלך. צעד וג'אמפסטופ. 1, בום, 2. למה צעדים? אני עושה את הצעד לפני שאני מקבל. 1, ג'אמפסטופ עם הקבלה. יש משהו שלא מסתדר בעין את האמת. אוקיי. כמו שאתה תופס כדור עושה ככה. תנסה לעשות, תראה שאני צודק, אבל מה שאני שם דגש זה על אחיזה נכונה, ג'אמפסטופ, אחיזה נכונה, כדור מתחיל בגובה הבטן, הנפה גבוהה, הכדור מעלה, אני מסתכל למעלה, מסתכל לקיר שמה, אני רואה את הכדור מעל העין שלי, אחיזה נכונה כמו צריך, ונוחת טיפה קדימה, לא כמו שאתה אמרת, 10 סנטים בשבילך, בסדר? לא מחייבים לי את זה. נוחת, ואז עושה במסירה עצמית, צעד, ג'אמפסטופ.
אוקיי? הנפה, אני רוצה לראות שהכדור יושב פסים כמו שצריך לרוחב, יד תומכת, סיומת כמו שצריך, משתדל סיומת של תרנגולת בהתחלה, אוקיי? אנחנו לא עכשיו מחפשים איזושהי מטרה, רק שזה לא ישפיע על כוח. יש הרבה מאוד שחקנים שעוברים לג'אמפ ועושים את זה. למה? הם לא, הם מפצים על זה שהם לא זקים בטיימינג הנכון על ידי כוח. אז אני אומר להם, שחרר את הכדור יותר מוקדם, אוקיי? אתה עושה מסירה עצמית, עולה וזורק, אוקיי? ואז אני לא מתאמן עם הרבה, זה יש לי פרק היד. מבינים? קשור כבר לטיימינג, טיימינג זה דבר מאוד חשוב בקליעה. עושים את זה עד החצי הלוך חזור. ראשון, אצלך למשל, אתה עושה תנועה בגלל שאתה לא כפוף, אוקיי? בגלל שהגב שלך, טוסיק לא בחוץ וגב לא ישר, אתה מקבל את הכדור ואז אתה עושה תנועה של הנפה, אז כל הגב הולך אחורה, ואז זה יפריע לך בקליעה. אתה, למה אין לך איתות גבוה מספיק? אתה יודע למה? כשאתה עוצר ג'אמפסופ, תסתכלו אליי, אתה עוצר ככה. עקבים. בג'אמפסופ, עקבים טיפה באוויר. זה נותן לי את הגמישות, אה? קליעה בכלל. כן. העקבים לא צריכים לגעת ברצפה, במיוחד בניקוד. אז כשאני עושה את זה, לא גבוה, לא הולך לתסבול, אבל עקבים טיפה באוויר. בואו נעשה את זה עוד הפעם. נתתי לו עוד גם שם. נמוך לפני הקליעה. קדימה. עצמי, נמוך. יופי. נסתכל על למעלה ולמעלה. קדימה, עוד אחד. יפה, עוד אחד. יפה. עוד דבר, אל תעשה פעם פייק. כדור יציב. אוקיי? פרק היד סחוט לאחור. מתי פעם פייק? שהיד ככה. ואז אתה עושה את זה. את זה, סחוט לאחור בקנה. אוקיי, שב נמוך. תראה את הצעדים שלו. מה הוא עשה? לא! מה הוא עשה לפני הג'אמפסופ? צעד. עוד פעם. מה הוא עשה לפני הג'אמפסופ? בסדר? מצוין. קדימה, תעשו. תקפוץ קדימה ותעצור בג'אמפסופ. אתה רואה את העצירה שלך? אתה שוקע. אני רוצה קל. בלי הקדימה לרצפה. יופי. ומכאן, כשאתה פולט בג'אמפסופ, עכשיו מכאן, תפתח את היד. עכשיו, מכאן אתה שופט ושם את הכדור בקנה. קפוץ. עוד פעם. לא שם את בקנה ואז שופט. מעלה. עושה צעד ימין. ימין. ג'אמפסטופ. קפוץ. אוקיי, אבל עכשיו מה חסר לי? הרי זה שלו. בוא תעשה את זה עכשיו מהר. 1, 2, קפוץ. 1, 2, קפוץ. חסר לך את הניטור, אתה לא מנטר את זה לכדור זה באוויר. יותר חזק? עכשיו אני אומר לכם מה קורה שילד מתקשה, כי זה יכול לקרות לכל ילד, במיוחד לשחקן גבוה. למה לשחקן גבוה? מה הבעיה שלו? קשה לו? קשה לו, כן, אבל מה? קואורדינטיבי, בדיוק. זה עניין של קואורדינציה. זה לא שאין לו כוח. אוקיי? תעשה אותו במכונה ואם תראה מה עושים, אני אראה לכם מה עושים כשאני מוצא. עכשיו, אתם רואים שהוא לא עושה ג'אמפ, נכון? אני רוצה שתעשה את זה. תעמוד פה. וזה ככה אנחנו מפרקים את הקליעה בג'אמפ שלו. תעמוד פה כמו שאתה עמדנו בקליעה. תעמוד בעמילת מוצא. אתה עושה ככה. יורד טיפה, קופץ וזורק כשאתה באוויר. רד ותעלה. עוד הפעם. עוד הפעם. רד ותעלה. עוד הפעם. התנופה צריכה להיות מהזה, מהירידה והעלייה. כאילו עכשיו, תחשוב כאילו עכשיו, תעמוד ככה, תעמוד כאילו אתה קולע, תעמוד כאילו שאתה קולע, תחזיק קליעה כמו קליעה כמו צריך. ועכשיו, תיגע עם שתי ידיים בלוח, תרד ותעלה. וכשאתה נוגע, תעשה את תנועה. תיגע. עכשיו אותו דבר, אתה עושה אותו דבר. תרד ותעלה ותקלע. ראית את ההבדל? עוד הפעם. ראית את ההבדל? תרד ותעלה. עוד אחד. תעשה את התנועה, מהר. תעמוד, תרד ותעלה. מצוין. עכשיו, נהיה צד אחד אחורה. ככה אנחנו עושים מסעות קליעה בג'אמפסטופ. עכשיו אתה עושה אותו דבר, תעמוד על הקו. עושה אותו דבר, יורד ועולה. מאוד מאוד. עכשיו תרד ותעלה.
זאת באוויר. אוקיי, סבבה. צריך לתת תנועה, אני קורא לזה תנועה מעגלית, תנועה קשתית. כשאנחנו עושים את הענפה, אנחנו לא עושים אותה קו ישר. אוקיי? אנחנו עושים תנועה קשתית. אוקיי? התנועה היא טיפה בקשת. אני חושב שתעשה, כן, בדיוק. 1, 2. כמו שעושים רוגת קו. 1, 2. שכים, אותו דבר. כלפי מעלה. כן, תשמע את הסטי הזה. אוקיי, יפה. מצוין, עכשיו נעשה את הדבר מהר. נעמוד על הקו. נעשה תנועה מהירה. עוד אחד. לא, תעשה רק מהרגע, לא צריך מרפא. תרד ותעלה. חזק. אוקיי, עוד אחד. נעשה תנועה כזאת, את הענפה. בואו נעשה ענפה בלי ניתור. נעשה מהר. 1. מה יש? 2. עכשיו תעשה עם כיפוף ברכיים. עוד אחד. קורדינציה. בלי ניתור עכשיו. תעשה את זה עם כיפוף ברכיים. בלי לקפות. לא, בלי לזרוק. תעשה מהר. קדימה. תראו איך הסט שאתה קורא שוב לג'אמפ. 1. עוד אחד. עוד אחד. עכשיו אתה עושה אותו דבר, ואתה לא זורק. אתה עושה עולה ונשאר בלי הקליעה, בלי הזריקה. לא, עוד פעם, תניף ותשאיר באוויר. עוד פעם, תניף, כאילו הכדור זורק אותך. הכדור זורק אותך למעלה. עכשיו שהכדור מעיף אותך למעלה. יופי, עוד אחד. עכשיו אתה עושה אותו דבר. כשהכדור מגיע לפה, אתה זורק את הכדור. יופי. מצוין, עוד אחד. מצוין, עוד אחד. יופי. עוד אחד, עוד אחד. אתה משחרר מאוחר, למה אתם יודעים למה הוא משחרר מאוחר לדעתכם? אתה מתאמן? למה? נפה, מאוד איטית. איטית? עשה את הכל יותר מהר. עוד אחד. ראית את ההבדל? זה היה מהר? לא, אתה לא קופץ. תקפוץ ותעשה את הכל מהר. זה יבוא יותר בקלות אם יבוא עוד אחד אחרון. אלעד. רגע, זה השלב הבא. כן. אבל לא, אבל זה תן לו יותר כוח. לא, אבל זה קורדינציה, זה לא כוח. זה לא שיש לו בעיה להגיע. לא, זה עניין של להגיע, עניין של לעלות לגובה. אני מסביר לך עוד פעם, זה לא עניין של הניטור לגובה. זה עניין של לחבר את הרגליים מהידיים. אבל אם יפצר בו, יותר זמן להביא את הכדור. אבל אנחנו לא רוצים יותר זמן, מי אמר שצריך יותר זמן? אנחנו צריכים שהכדור יצא בטיימינג הנכון שמתאים לגוף. יכול להיות שאני נותן ניטור קל, אז אני צריך לשחרר יותר מוקדם. יכול להיות שאני נותן ניטור גבוה, אני צריך לשחרר יותר מאוחר. הוא צריך יותר קליל. הבעיה שלו זה לא פה. הבעיה שלו זה זה. הענפה. וגם הייתה לו את הבעיה, אם אתה זוכר, הענפה הייתה שם. אז תעשה, תעמוד כפוף, מידת מוצא, עכשיו תניף ותקפוץ ותשחרר את הכדור. כל קפוץ ואז להניף? ביחד. הכדור עולה, הגוף עולה. יופי. עוד אחד. ועכשיו את זה מהר. הכדור עולה, הגוף עולה ומהר. יפה. אוקיי, בוא נראה דוגמה. לא רע, רגע. בוא עמוד פה. דוגמה נבל. או. הבלונדיני. עוד רגליים מקבילות. מול הסל. אני רוצה אותך כפוף. אתה יורד טיפה, עולה וזורק. לא מסירה עצמי. תעמוד. אחיזה. רגע. עוד פעם, זה זוכר מה שאלת לך? יותר נגד? שחרר את הכתפיים. תרחיק את הכדור מהגוף. לא, למה פה בצד? מה אמרנו? אצבע, עין, סל. אתה שם את הכדור בצד, אצבע ועין אותו קו? מוזל קצת. יאללה. מעולה. עוד אחד. יפה מאוד. קדימה. ענפה, שחרור. עוד פעם הכדור בצד ימין. יותר מילה. ועוד פעם. תפתח. תפתח את הידיים, תעזוב את הכדור. תפתח את הידיים. צדדים, תפתח. שכמות. כמה המכון אתם עושים לתת לכם? הרבה סט. עוד אחד. זה ענפה מהירה. הכדור זורק את הגוף. הכדור עולה, הגוף עולה. ראיתם? אחרי שעשינו, כמו שהראיתי לך, קרוב, עשינו צעד אחד קרוב, אוקיי? עכשיו אנחנו הולכים, מחלקים את זה לחצאים, בסדר? אנחנו עושים עם רגל השלמה. אני משלים ואני עולה לג'אמפ, אוקיי? משלים, ג'אמפ. תן לי עוד אחד. השלמה, כמו שדיברנו על סט שוט, כן, אליי, כמו שדיברנו.
כשאני אוסף את הכדור אני כבר במצב הזה. זאת אומרת, עם התפיסה אני כבר פה. מה שנותר לי זה טיפה, לרדת טיפה נמוך כדי שיהיה לי קפיץ. הנפה, כשהכדור מגיע לקנה, אני משחרר את הכדור. 1, 2. עוד אחד אחרון. 1, 2. אחרי שעשיתי ימין, אני אעשה אותו דבר שמאל. אותו דבר, שדיברנו על השלמה, טיפה לפני רגל ימין, אוקיי? עם ההשלמה, התפיסה, נותר לי רק זה טיפה לרדת למעלה, למטה, להניף את הכדור, הגוף מניף את הגוף, מניף את הגוף, אני עולה וזורק. הכדור מגיע לקנה, אני משחרר את הכדור. פעם אחרונה. 1, 2. אחרי שעשיתי את זה, אני הולך למצב שאני רגליים על הקשת. עכשיו מה אני עושה? אתה מוסר לי ואני עושה שמאל ימין, אוקיי? דיברנו על סט שוט, כנ"ל לגבי ג'אמפ שוט. בוא לפה, תן לך כדור. בוא לפה, תדגים אתה. אתה עושה שמאל ימין, אוקיי? כשאתה מקבל את הכדור, אתה יורד טיפה למטה, הכל כמובן מהר. מניף וזורק. בסדר? אני רוצה צעדים מהירים, אני רוצה ענפה מהירה, ואז הכדור יהיה לך מספיק. כן, שתקבל מעלה. הלאה, עוד אחד. מהר, צעדים קטנים. אוקיי, תסתכל מה אני רוצה. רגע. מאוד חשוב לי, זה. אוקיי. רגע, עושה מהר. עוד. אתם רואים איך הגוף של הפנים שלו זה מתאמצות? אנחנו לא רוצים את זה. זה למה? כי אתה לא, א', משרה בטן לך לעבוד עליהם, אוקיי? וזה עניין של הרגל. אני רוצה שתעשה את זה הרבה פעמים. אבל זה לא טוב כי... כשהפנים מתאבטות זה לא טוב. אתה יודע איך הצד, תקשיב. איך הצד 100 מטר רץ? הוא רץ, הכל עובד. פנים משוחררות. מהר, חזק. עכשיו תן לו כדור, עכשיו תראה את הידור. תעבוד רגליים, תעבוד רגליים על הקשת, שמאל ימין. איתי. מהר. מהר, רגליים מהר. טק טק. יופי, עוד אחד. יוצא לך? כואב לך? שמאל ימין, תניף. מהר. יופי. אחרון. חזק, אתה לא עושה את זה חזק. עוד אחד. ראיתם אגב מה הוא עשה? להוציא אוויר. צריך להוציא אוויר. אני מלמד להוציא אוויר שנייה לפני שאני זורק. אוקיי, לפני שאני מקבל את הכדור. אתה יודע, נגיד אותנו שאלות. אני מלמד שכן. זה כאילו... אנסת יציבות של... אני לא מאמין בזה. של כל מרכז הריבה. אני חושב להפך, בגלל אתה מוציא אוויר. נתונים אבל... אתה מתי היית מופתע? שמה? שמאל ימין, הנפה, זריקה. אני רוצה לראות שמאל ימין מהיר, אני רוצה לקבל את הכדור נמוך, אבל לא נמוך מדי, כדי שאני אוכל טיפה לרדת. לקבל את הכדור, כיפוף קל, נוח בדיוק, לרדת ולעלות, אני רוצה הנפה מהירה, כל אחד לפני שהוא מתרגל, עושה את זה מהר, אבל במצב של אחיזה. חזק, יופי. בואו נראה, הראשון שמגיע ל-4. קדימה, מסירה עצמית. אתה משחרר את הכדור כל כך מאוחר ואתה אתלט. תעשה אותו דבר, תשחרר יותר מוקדם. עוד אחד. ודבר אחרון, לפני שאתה עולה, אני רוצה אותך טוסיק בחוץ וגם ישר. אתה עולה ככה, תראה את הכדור ככה, ואז באופן אוטומטי, אתה עושה את זה. תבוא ככה, תסתכל. ככה אתה מתחיל את הקריאה. יופי. עכשיו את הרגל, אני אומר לך מה אני עושה כדי לתקן את זה. אתה יודע מה, אם כבר אנחנו מדברים על ג'אמפ שוט ועל תיקון טובות ביחד. יש לי שחקן כזה שהיה פותח לפיים. אופנון, מציג אופנון. אני יכול לעשות את זה עם קונוס, אני יכול לעשות את זה עם כדור, יש פה כדור קטן. לא, זה מסוכן, ידפוק לבה. ככה? יאללה, צלם. עכשיו תעשה אותו דבר, זרוק ג'אמפ. קדימה. עם רגל, תעשה בלי מסירה, תעשה שמאל ימין, תזרוק ג'אמפ. נו? עוד אחד. הוא נהנה מזה. סתם לדבר. אל תעשה את זה, תעשה מפה ג'אמפ. מפה אתה עולה ג'אמp, תרד ותעלה. תן לו כדור, אתה יכול. אני מעבוד, חוף מהרגליים. עכשיו רגע, תעבוד נמוך. כלי הרגילה. עכשיו
אתה יורד ועולה, אתה עולה ג'אמפ גבוה. אני מתרגל איתך עכשיו 10 פעמים כאלה. 1. יפה. הרגל יוצאת החוצה? קדימה. היא לא יכולה, נכון? אני לא מרגיש. הקונוס לא נופל, אם הוא היה נופל, אתה אפילו. אני סוגר את הרגליים. אתה צריך לסגור רגליים, קדימה. הקליעה מסיימת ככה. היא מתחילה ככה, אבל היא מסיימת אתה ככה. אומר, מבחינת צד אחד של רוחב הרגליים יהיה כאלה. זה שלי. לא. צד שני אני סוגר את הקונוס. תשים רגיל. תסגור טיפה. בגלל זה אני עושה את זה תמיד עם כדור. צער למידור שאתה כתגל. יאללה, קדימה. תעלה ג'אמפ. תעשה את זה עם כדור בין הרגליים, אני ארוך לך. פה, למטה. יש עוד כבר 2. אני אעשה את זה בדרך כלל עם כדור, ככה זה היה יותר נמוך. מה שהוא אומר הוא צודק, בגלל שזה סוגר את הרגליים, כי זה מה שהערתי לך. עכשיו תעשה אותו דבר, הכדור אסור לו ליפול. קדימה, תראה שם, תתקרב טיפה, בתוך הצבע. עכשיו תראו שאם הוא עושה את זה הרבה פעמים, הוא כבר לא יזרוק את הרגל קדימה. יפה, 1, קדימה. תניף. תעשה ג'אמפ חזק, תרד נמוך ותעלה. יפה, הלאה, עוד אחד. מהר. אתה צריך לעשות הכל מהר. מהר. חזק, תן את רגליים. יופי. לא. רד ותעלה. עוד אחד. אל תתבייש, הכל בסדר, אתה לא מובך. עשיתי את זה לכל השחקנים, גם בוגרים. יפה. עוד אחד. אני רוצה שתעשה את זה. תעשה חזק. מהר. מהר. יפה. עכשיו תעשה אותו דבר עם איתו. יופי. יש איתו לך כדור. הכדור בורח לו קצת לזרת. דיברתי על זה, כי הוא כך. נוהג לשפשף את המרפק, אוקיי? הלאה, יש הרבה שחקנים כמוך למשל, שהם מאוד מקובצים. אז בזמן הקליעה הקשה, אבל מה אני אומר לעשות לשחקנים? לפני קליעה, לשחרר את הכתפיים. הכתפיים מאוד מקובצות. למה? כי הוא התרגל המון שנים, הוא זורק מאוד יפה ומאוד נכון, אבל הרבה מאוד שנים הוא זורק עוד עם הכתף. כתף מאוד דומיננטית אצלך. המרפק היד דומיננטי לא מספיק. אם אתה תשפר את פרק היד, אתה פחות תיעזר במרפק. אוקיי? לכן אתה גם רגיל לעשות ככה. זה כמו קליעה המטרה, נכון? קליעה המטרה, מכניס את המרפק, את הכתף, אתה מקובץ. אבל בקליעת ביטול אתה לא צריך להיות פתוח. צריך להיות מאוד משוחרר, מאוד קל, מאוד טבעי. הלאה. יש לי בעיה והמרפק שלי פתוח והשחקן לא מצליח לשפשף. מה עושים? בוא רגע. זה גם תרגיל שעשיתי לשחקן. תחזיק את הכדור, תעשה אחיזה. אני שם את הכדור פה. אוקיי? קרוב הסל. כל כמובן קרוב הסל היא קשה. זה אגב יכול לעזור לי לשחקנים כמוך שמחזיקים קרוב לגוף. אוקיי? זה המרחק הנכון. עכשיו אתה יורד, עולה לג'אמפ. הכדור יכול ליפול לך. איזה כדור ניסה לפתוח. אם אתה קולע את שתיהן, אתה קולע מה שאתה רוצה. הוא יכול. תרד ותעלה. זה נכון, כי אתה לא עושה את הפעולה של הנפה, אני צריך מי שעושה ג'אמפ כמו צריך. או! ראיתם את התנועה שלו עכשיו? ראיתם את הקיצור? עכשיו היה ג'אמפ, נכון? אז ככה, בזה שהוא מחזיק כדור כאן, הוא לא פותח את המרפק. אז זה עוד תרגיל שעשיתי. יש איזה עוד תרגיל שאני עושה, אני לוקח גומיה, אתם מכירים את הגומיה הזו של גומיית התנגדות? כן. אז עשיתי איזשהו קשר לשחקן, אני לא יכול להראות לכם, יש גם אין לי וגם אין את הזמן, שאני קושר, והשחקן, אני קושר פה ופה, מחזיק, מלפף את הגומיה פה ופה, ואז השחקן עולה לג'אמפ, והוא לא יכול להישאר את המרפק. הוא עושה ככה. עשיתי את זה לשחקן. לאן אתה מושך לו הצד הזה, לפתוח, שהוא יתנגד מבפנים? כן, אני לוקח את הגומייה וקושר אותה כאילו שהגומייה שמתחילה פה לא נותנת לעשות את התנועה הזאת, את הפשיטה. אוקיי? עכשיו קשרתי לו את זה, הוא מחזיק ככה, הוא יכול לקפל כאן, אבל הוא לא יכול ככה. ואז השחקן עשה ג'אמפ, עלה, ועשה רק את זה. עכשיו כמובן שמרוב שהוא תרגל את זה קצת כאב לו, אבל זה שיפר לו את הקליעה בצורה אבסולוטית. אז יש כל מיני דרכים, אתה יכול לקשור פה איזשהו מסקט טייפ, כמו שאמרנו,
לקשור, יש גומייה מיוחדת שייצרו לקליעה. כן, נכון. ששמים את זה סביב הצוואר וכולי. יש כל מיני דרכים כדי לשפר את פרק היד. זה המון עבודה וזה מאוד מאוד חשוב. אוקיי? מה עוד? שחקן שיש לו רגליים, פותח רגליים או רגליים הצידה, דיברנו על זה, כדור. הלאה, שחקן שנופל אחורה, כמוך, או שאני שם את הקונוס, או שאני שם חישוק, אוקיי? ושם אותו בקצה החישוק. כאילו שהחישוק ממש יכול לנטר קדימה ולהישאר בתוך החישוק, אם הוא ננטר אחורה, הוא עובר את החישוק, הוא נופל על החישוק. אם יש לו כמה דברים ביחד, אז נפרק לו אחד-אחד? כן, אחד-אחד. אחד-אחד, אתה לא יכול כמה דברים ביחד. שים לו חישוק תוך כדי גומייה וכדור בין הרגליים. לא, אתה יכול אולי לעבוד על רגליים, כמה דברים, ואחרי זה לפרק בידיים. אתה לא יכול ידיים ורגליים. זאת אומרת, אם נגיד יש לי שחקן שהוא גם, כמוהו, גם פותח את הרגל וגם נופל הצידה, נופל אחורה, אז אם אני שם את הכדור פה בין הרגליים ושם חישוק, פתרתי שני דברים. הבנת? זאת אומרת, הוא גם צריך להשאיר את הכדור בין הרגליים שלו, ולא לפתוח את הרגל, וגם הוא צריך ליפול בתוך חישוק ולא מחוץ לחישוק. אז רגליים בנפרד, ידיים בנפרד. מה שיש לי, אז זה. גמישות, תעבוד על הגמישות. פרק כף היד חלש, אני אומר לשחקנים להחזיק כדור ולהחזיק כדור ככה, אוקיי? ולאט לאט להתקרב. לאט לאט להתקרב. ואז לעשות כל מיני תנועות כאלה. לעבוד על הגמישות, לדחוף את הכדור ולעבוד על הגמישות של מפרק כף היד. ולסחוט אותו לאחור כמה שיותר. אוקיי? זה מאוד מאוד חשוב. מה עוד? דברים שעבדתי ותרגלתי, כל כך הרבה. אמרנו לגבי התומכת. זהו, זה מה שאני... לכל שחקן יש את הכלייה הנכונה בשבילו. תזכרו את זה. יש אלמנטים, אוקיי, שהם נכונים וחשובים. יש צורה בסיסית איך צריכה לראות כלייה בדרך כלל, אבל לא כל הכליות צריכות לראות אותו דבר. למה? כי יש הבדלים גדולים מאוד במבנה גוף של שחקן לשחקן אחר, במוטת הידיים, בכוח מהרגליים, בעין, אם זה עין דומיננטית כזו או אחרת, ביציבות של הגוף, ההבדלים בין הרגליים לידיים, ידיים חלשות, רגליים חזקות, רגליים חלשות, ידיים חזקות, גודל האחיזה, שאני יכול לפתוח את כף היד, זה משפיע המון. ועוד הרבה מאוד דברים. ראש, מבנה ראש כבד, פחות כבד, צוואר חלש, הגוף, הראש טיפה נופל. מה זה? קורדינציה, בדיוק, קורדינציה. יש שחקנים שיכולים להגיע לקורדינציה מסוימת, יש שחקנים שפשוט הם לא קורדינטיביים, לא יעזור כלום. או שהם קורדינטיביים עד רמה מסוימת. לכן, כשאתם תהיו מאמנים ואתם קלעים נהדרים, אל תלמדו שחקן לקלוע כמוכם, אבל תלמדו את הניואנסים הנכונים, שזה מרפק בפנים, כדור מתחת לכף היד, האחיזה הנכונה, זה הכי חשוב, האחיזה הנכונה, האחיזה והמילת מוצא, זה הכי חשוב. אם יש לכם את זה, רוב הסיכויים השחקן שלכם כלל נכון. רוב הבעיות מתחילות פה, ככה, ראינו כמה בעיות, ככה, שחקן מחזיק ככה. זה הבסיס, כשאתם מקבלים בית ספר כדורסל, קודם כל זה מרפק בפנים, פרק היד צחות לאחור, גב ישר, טוסיק בחוץ, אוקיי, כדור לא צמוד לגוף, טיפה רחוק מהגוף, אוקיי, היד התומכת לא מפריעה לקליעה, בצד הכדור אפשר איקסים, זה הבסיס. מפה, הכל יראה לכם יותר קל. בסדר? רוב העיוותים מתחילים פה. שחקן ככה, ושחקן מחזיק כדור ככה, ושחקן שם את הכף יד מעל הכדור, מקל למשל מחזיק כדור ככה. ככה. ליפין היה מחזיק כדור ככה. שוב, חוסר לעצור את הקליעה. חוסר לעצור את הקליעה. שחקנים, NFL בכלל היה שם את הכף יד ככה. אגב, זה סוג של NFL, שאתה עושה ככה. אתה מבין? הרבה מאוד שחקנים, הם לא רואים אותך, אתה לא רואה אותם כל הזמן, מראש אתה לא לעשות את זה, הם עושים ככה, וזורקים, ואז הם עושים תנועה הזאת, זה לא תנועה טובה בקליעה. לא כולם עושים את זה. עכשיו, הכדור צריך לזוז לי טיפה, אני גם צריך לתפוס אותו חזק כדי שלא ייפול לי, וזה אני לא מלמד את התנועה הזאת. שאלה. ככה. אוקיי, ככה, יד אחת, לזרוק. ואחרי זה אני מלמד
את זה. כי זו התנועה הכי חשובה בקליעה. צריך להיות מהיר התנועה הזאת? חייב. מה החימוש שלך כאילו? תנועה שוטפת. קליעה זה משהו שצריך להיות טבעי. תחשוב, רוב הדברים שאתה עושה טבעי... רק אמרו את המהירות של הרגליים. בדיוק, מה שאתה עושה טבעי, אתה עושה אותו כתנועה אחת. בעיטה במגרש, אוקיי? אתה רץ, טיפה בולם ובועט. אתה לא רץ, עוצר, מניב, בועט, נכון? נכון? אתה רץ, שם את הרגל ובועט, נכון? אתה לא רץ, עוצר, ואז בועט. אין בלימה מוחלטת, נכון? אותו דבר בקליעה. אתה רץ, בולם טיפה וזאת. אותו דבר, אם עכשיו אני אגיד לך לקפוץ דם, נכון? אתה עושה צעדים גדולים, מה אתה עושה אחרי זה? צעדים קטנים, נכון? למה צעדים קטנים? יציבות. יש לך הכנה לרגליים, אותו דבר אתה צריך לעשות בריצה לקליעה. צעדים קטנים, אוקיי? זה רק שתיקח. זה לא... מה? 3 צעדים אחרונים, זה לא מה... כן, אתה חייב צעדים קטנים כדי לסדר את הרגליים כמו צריך, גם בצד וחצי, שהשחקנים לא רגילים לעשות צד וחצי, אז הם עושים את זה... זה לא 2. בהתחלה אתה חייב את זה, אחרי זה בא להם טבעי, אבל אתה חייב את זה בלימוד. אתה כל הזמן צריך להקפיד את זה, ברגע שזה הופך להיות להם טבעי, תודה תעבודה. שאלות? מקווה שנהנתם. תודה רבה.